שלום, ברוכים הבאים לרגע של פיוט, תוכנית פיוטים חדשה, מעניינת, מיוחדת. בכל שבוע נציג לכם פיוט אחר, קצת מילים, הרבה מוזיקה. יש שיר שאפשר לומר עליו שהוא ההמנון הבלתי רשמי של כל יהודי העולם. שיר שלא יודעים מתי הוא חובר, לא יודעים מי חיבר אותו, אבל הפך להיות אחד הלהיטים הכי משמעותיים ומוכרים בעולם הפיוט. וכדרכם של להיטים, קשה לדעת בדיוק מה סוד הקסם שבו, אבל ללא ספק יש בו קסם, כי הנה כולם שרים אותו ואוהבים אותו. אדון הסליחות. שיר ששרים בשמחה, ברגש, בהתלהבות. במיוחד כשמגיעים לפזמון החוזר שכולם שרים ביחד, חתמנו לפניך, רחם עלינו. אז הנה התזמורת שלנו. תענו, נפגש בפיוט הבא. Bye.